למה זה כל כך כל כך נחמד פרת משה רבנו על כף היד? אולי מפני שהיא כל כך עדינה, אולי מפני שהיא כל כך קטנה. אני מביט איך היא זזה, זזה לאט לאט אצלי על כף היד, אצלי על כף היד. אולי מפני שהיא כל כך חמודה, אולי מפני שיש עליה נקודה ועוד נקודה ועוד נקודה ועוד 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 נקודה. פרת משה רבנו, זזה לאט לאט אצלי על כף היד, אצלי על כף היד. מביט איך היא זזה לאט לאט אצלי על כף היד, אצלי על כף היד. אולי מפני ש אני לא יודע מה, פתאום מיפה ונעלמה, פתאום נעלמה, יפה ונעלמה. לאן, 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 לאן נעלמה? פרת משה רבינו, למה זה כל כך כל כך נחמד פרת משה רבנו על כף היד?